ילדים יקרים, וורט, עוד פעם, רעיון קצר על פרשס השבוע, לשולחן שבת ולפני שבת, ולאחרי שבת. כי סייצה למלחום עליו, ונסון היה שם אלוקך ביודך. כל מה שאנחנו לומדים באלול, לומדים ברוח של חודש אלול. כל ספר החסידות והמוסר, במקור הדברים, במדרוש החז"ל. כי סייצה למלחומה לא מדובר רק במלחומה בין צבאות, בין אנשי חייל, בין בני אדם, גם למלחמה סייצה. וזו המלחמה הגדולה ביותר. חוי וסלבו ושי ייחוד המייס הפרק היא מספר, שפעם אחת חזר גיבור חייל, גנרל גדול, חזר משדה הקרב, עטור ניצחון. אלפים יצאו לקבל את פניו להריע לו, ניגש אליו חוסד האחות ואמר לו, אתה חושב שחזרת ממלחמה גדולה? לא, ממלחמה קטנה חזרת. המלחמה הגדולה עדיין לפניך, והיא מלחמה סייצה. אבל למה זו מלחמה גדולה? יש מלחמות קצרות ויש מלחמות ארוכות. בסייעתא דשמיא ידענו בארצנו הקדושה מלחמה של שישה ימים בדרך נס ופלא. בני ישראל גברו על אויבים משלוש צדדים בשישה ימים. יש מלחמות שאורכות 20 שנה. מלחמה ארוכה וקצרה בסופה יש מנצח ויש מובס. יש מי שנצח ויש מי שהפסיד. ארצות הברית בימים אלה נגמרה מלחמה באפגניסטן אחרי 20 שנה, וברור מי ניצח ומי הפסיד. לא כך במלחמת סייצה. זו מלחמה שאין לה סוף. ועד זיבולה בתרייתא, עד ליום אחרון, אי אפשר לדעת מי מנצח ומי מפסיד. כך אמרו חז"ל במסכת עובס פרק בייס, משנה ד', אל תאמן ביעץ וחועד יוי מויסחו שערי יוי חלן כהן גודל שמש בקורוני גדול 80 שנה ולבסוף נעשה צדויקי. נדמה לו לאדם שהוא כבר ניצח, ואז ברגע של הסך הדעת הכל מתהפך ויצרו מתגבר עליו ומפיל אותו והוא נכשל. זו המלחמה הגדולה ביותר. לא בכדי דרשו חז"ל בשבס פי ג' זויס התוירה אודום קיומוס באויל. זויס, אפילו בשעה סמיסה, יעסוק בתוירה. כי אפילו בשעה סמיסה הוא צריך שהתוירה תגן עליו. כי המלחמה הזו אין לה סוף, והיא לא נגמרת. עד שאדם עוצם את עיניו. אולי לכן אנחנו קוראים בכל יום, חודש אלו ולתשרי, לדובר השם אוהלי ואישי, אם תכנה עליי מחנה לירו ליבי, אם תוקם עליי מלחומה, בזויס אני בוטח. כתוב במדרש על תהילים, בזויס, זויס התוירה, אודום קיומוס בויל. גם המלחמה הזאת, בפרק חוף זיים בתהילים, מלחמת סייצה, אם תוקם עליי מלחומה, בזויס אני בוטח. כל עוד אנחנו דבקים בתוירה, אפילו בשעת מותו של אדם, זאת המלחמה הגדולה. איך מנצחים במלחמה הזו? קידוש נדף למד, יצרי שלו דמסגה ורולה בכל יום, ואילה מולי הקודש בוח הוא עוזרו, אינו יוכל, לא בדרך הטבע. אין אדם יכול לנצח את היצר. היצר חזק ממנו, וכל הגודל מחברו יצרי גודל ממנו. סייעתא דשמיא. והפסוק מבטיח, כי סייצה למלחמה על אויבך, ונסון השם אלוקך ביודך. אתה רק צריך לצאת למלחמה. תלחם, תזהה את האויב. ונסונו ישם אלוקיך בידיך. אילמולי הקודש ברוך הוא עזרו, אינו יכול לוי. הרבה פעמים שאלתי שאלה עצומה. ברוכס דף ה', לעולם ירגז אודם יצר הטוב על יצר הרע. וחז"ל נותנים 3 עצות. יעסק בתוירה. לא ינצחוי, יקרו קריא השם. לא ינצחוי, יעסק לו יוי ממיס. משמע. שלא צריך שום דבר ואין שום דבר מעבר לשלושת האלה. תוירה, קרישמה, יוימה, מיסה, בטוח שהוא מנצח.
אבל המציאות לא מוכיחה כן. יש רבבות רבבות בני תוירה, בני ישיב, וסברי חי כוללים, שלא רק עוסקים בתוירה, עוסקים בכל כל היום, ולא כולם שמורים מן החטא. אנחנו קוראים קריאה שמה יותר ממה שצריך. אין חובה אלא בשוח בחוב קומך, או אנחנו קוראים קריאה שמה 4 פעמים בכל יום. פעם אחת עוד לפני פסוק הדזם לכל בוקר, ואחרי ערבס, אחרי תפלס מערב, קריאה שמה של עמיתו. ולא כולנו שמורים מן החטא. יעסקה לו יוי ממיסה. אנחנו מכירים אנשי חברה קדישה, קברנים. אף אחד לא צריך להזכיר להם. כל היום קוברים מתים. ולא כולם למד וובניקים, לא כולם צדיקים גמורים. אם אתה גבי ירושלים הקודש, אף אחד לא צריך להזכיר לך יוי ממיסה. מזכירים לך 100 פעמים ביום. הכרוז נוסע במרחב היעיר, כל 10 דקות מכריז על הוויה אחרת. אז איך יכול להיות שאנחנו מקיימים את 3 הסגולות, יעסק בתוירי, יקרה כישמה, יעסק על יום המיסה, וזה לא עוזר? תשובה פשוטה בתחלית. לא אוילום ירגז אודם יצר הטויב על יצר הרו, ניצחוי מוטב, לא ניצחוי, תוירי, קריאה שמה, יום המיסה. אבל מה הפשט ברישה? לא אוילום ירגז אודם יצר הטויב על יצר הרו, כותב רשי, יעשה מלחמה. עם יצר הרע. תוירה, קרישמה, יוי ממיסה, הם כלי מלחמה. הם תכסיסי מלחמה. אבל שום צבא מעולם לא ניצח אם הוא לא יצא לקרב. אתה לא יכול לנצח בלי להילחם. הצבא הטוב ביותר, יש לו את המטוסים המתקדמים ביותר, הטילים הטובים ביותר, הטנקים ביותר, טובים ביותר, חיילים גיבורים ביותר, אבל בלי להילחם אתה לא יכול לנצח. והבעיה היא שרוב האנשים אין להם מלחמה עם יצר הרע, חברים הכי טובים. לא מזהים את האויב, לא יוצאים למלחמה. אם לא תצא למלחמה, שום דבר לא יעזור. לא תוירי, לא קרישמה, ולא יוי ממיסה. ריגזו ואל תחתו, ירגז אודם יצר הטויב על יצר הרע, כותב רשי, יעשה מלחמה עם יצר הרע. אם תצא למלחמה, אז מובטח לך שהקודש ברוך הוא עוזרוי, ונסוני השם אלוקך ביודך. ידידים יקרים, אם לא יחשוב, אמוסי, חודש אלו, זה הזמן. זה הזמן לצאת למלחמה. לצאת למלחמה. תוירו, קרישמה, יוי ממיסה. והקודש ברוך הוא יעזור, ונסוני השם אלוקך ביודך. קוד שבס לכולם. קוד שבס, שבס שולם ומבורך.